להילחם פשוט מפני שאין מוצא אחר, זה לא עושה לי את המוות למושך יותר. ועוד דבר ברור, אם לא אחיה אני, אף אחד לא יעשה זאת בשבילי. כי גם במלחמה צודקת, חלקה אחת ישנה למת, והחיים צודקים בין כה וכה. בבית מחכים לשעבו. מוחקן עמלה. ان خسر احد ما فهو انت فحسب رؤساء الحكومات ينجون بلا اي خدش حين ينتهي كل شيء فهم من يرثون الشعب اريد انا ان احيا وان ارثيهم اذ ايضا في الحرب المحقه (אומר בערבית: (אומר בערבית: ומתו, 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 ומתו. חייל שמת, כבר לא כל כך אכפת לו מי צודק. ומי שחי, חוזר הרי הביתה וצוחק. האלמנה בוכה. למת אין אשליות. رقم الشيخاي، يا خايم إما المنوت. إذ أيضا في الحرب المحقة قبر واحد يوجد للميت، والأحياء محقون، على كل حال في البيت ينتظرون أن آتي.